אז קודם כל גם אני רוצה להודות לחברי הוועדה וראשם אילי על ארגון מפתיל. הכנס באמת מרשים, כולל כמה חידושים, אז תודה רבה לכם. אני ממש רוצה לקחת 3 דקות מזמנכם. אין לנו, לצערי, אין לנו זמן לדיון רציני בנושא של ארכיון. בעבר קיימנו דיונים רציניים, אפשר גם בעתיד, אפשר גם להשתמש ברשימת התפוצה שלנו להמשיך לדון, אבל אני ואסף נפגשנו עם הגנז שבוע שעבר, ועלו כמה נושאים שבהם אנחנו כקהילה ואתם באופן אישי יכולים ממש לעזור לגבי ארכיון. אז אני רוצה לבקש מכם את עזרתכם בכמה מישורים, 4 נושאים. נושא ראשון, הארכיון טוען שכל החומר המנדטורי מסדרת מם, הרבה מכם מכירים, כבר נסרק ועלה לאתר שלהם. אם זה תואם את הניסיון שלכם, אם אתם מסכימים, אז 100% זה מסוין. אם לעומת זאת אתם יודעים על חומרים של מם שלא עלו, שביקשתם שלא, או שסתם חטיבות שלא עלו, אז בבקשה להודיע לי, כי הם חושבים, או לפחות טוענים שהם חושבים שהכל עלה, ואם רוצים לדעת אם יש משהו שאתם יודעים עליו ולא עלה. זה נושא ראשון. נושא שני נוגע לחומרים של משרד המשפטים. אז כפי שאולי קראתם בעיתון וברשימות התפוצה, עכשיו הגופים המפקידים, כפי שהם נקראים, חייבים, הם אלה שחייבים עכשיו לחשוף את התיקים, גם אם תאריך התפוגה של התיק כבר הגיע, הגוף המפקיד צריך לאשר שאפשר לחשוף אותו. חלק מהגופים כבר בימים אלה מסמיכים בחזרה את הארכיון לעשות את העבודה הזאת. משרד המשפטים עדיין לא. משרד המשפטים מינה מישהו לשבת על החומרים שלהם ולאשר חשיפות, והגנת אומר שעד עכשיו, במשך כמה חודשים, הם חשפו משהו 10 תיקים. אז מה שהוא מבקש, אני לא יודע אם צריך לצטט אותו, אבל הוא מבקש שנציף אותם בבקשות, כלומר שנציף את הארכיון בבקשות לחשוף חומרים של משרד המשפטים, ואז הוא חושב שהם יבינו שהם לא יכולים לעשות את העבודה בעצמם, והם שוב יסמיכו את הארכיון לעשות את העבודה הזאת, נקבל אותו. הבעיה היא דוד, שרוב החומרים של משרד המשפטים בכלל אף פעם לא הגיעו לארכיון. נכון, לא, לא, ברור, נכון. נכון, הכל אצלם. נכון, אין רשימה, אז אתם צריכים, פשוט אם מישהו יודע לזה משהו עובד על הנושא, שזו חקיקה ישראלית, לפני יותר מ-30 שנה, אז שיגיש בקשות לקבל את החומרים של משרד המשפטים על אותו חוק, לדוגמה, או כל דבר אחר שקשור למשרד המשפטים, תבקשו בהיקפים נרחבים, ואז יצטרכו להתמודד עם בקשות האלה, אוקיי? זה נושא שני. נושא שלישי, תיקי בתי משפט ישראלים. כפי שאתם יודעים, מי שרוצה להזמין תיק של בית משפט ישראלי, צריך לפנות קודם כל לבית המשפט ולבקש אישור. והגנה הזו אומר, זה לא הגיוני שכל חומר במדינה, כולל של השבק והמוסד והכל, יש לו תאריך תפוגה. אחרי כך וכך שנים, הוא אמור להיפתח לציבור. כמובן, לא תמיד עושים את זה, אבל לפחות בחוק צריכים לעשות את זה. לעומת זאת, תיקי בית משפט אין להם תאריך כזה. כלומר, אין איזשהו הליך מסודר שבו תיקי בתי משפט נחשבים למספיק ישנים שאפשר לפתוח אותם באופן כמעט אוטומטי לציבור. אז הנושא הזה, אנחנו צריכים לעבוד. כלומר, אז מי שרוצה, כלומר, צריך ללחוץ, לא יודע על מי, צריך לחשוב על מי, על בית המשפט, לא יודע, על מינהל בית המשפט, על הארכיון, אבל זה נושא שהוא בעצמו היה רוצה לקדם, הוא מבקש את עזרתנו, אז מי שרוצה לעבוד זה שיודע לי. ונושא רביעי ואחרון, כל נושא שמעניין אותנו, יעזור לו אם אנחנו נשלח לו מכתבים שאנחנו רוצים לטפל בנושא הזה. אז לדוגמה, אני מסף העלינו את הנושא של סדרת פה, שזה בעיקר תיקים של עורכי דין פלסטינים, שנשמרים בארכיון המדינה, ועכשיו כנראה החליטו לגנוז אותם אחרי שהם היו חשופים, עכשיו גנזו אותם שוב. אז הוא מבקש שנבקש ונסביר למה הם חשובים ולמה אנחנו רוצים לראות אותם וכולי. זה יעזור לו, כל הדברים האלה יעזור לו אם יהיה לו בקשות בכתב מהחוקרים. וגם נושאים אחרים שאנחנו נתקלים בהם, כמו נושא הפרטיות באופן כללי, כן,
כן, סני, אבל זה בעבר, כן, נושא הפרטיות חוסם הרבה מאוד בקשות לעיון בחומרים ארכיונים, אז ראוי שנקדיש לזה מאמץ כדי לפתור את הבעיות האלה. אז שוב, מי שרוצה לעבוד בנושאים האלה, בבקשה שייצור איתי קשר, אולי אפשר להקים איזה צוות פעולה, משהו כזה. זהו, תיצור איתי קשר. זה אני לא רוצה, זה נושא, אגב, יש עדיין חדר עיון, ולפי דיווחים, והרבה אנשים אפשר עדיין לראות חומרים, אם מבקשים יפה, אפשר לראות דברים בחדרים, אבל הטענה שלהם עכשיו, שכל מה שמותר לראות בחדר עיון, הם טוענים אפשר גם לראות באינטרנט. אז זו סוגיה... אבל הם לא סרקו את זה, אז אתה נשאר תקוע, הם אומרים, כן, אנחנו נמתחים לך... נכון. ידוע. אז גם אם יש לכם בעיות, גם בעיות כאלה אפשר להעביר אליי, ואני אנסה לרכז אותם ולהעביר לאחרים.